קשה עם החום. ישראל מדינה חמה, אני זוכר שקניתי עוף קפוא, עד שהגעתי הביתה הוא חזר לחיים. כולנו מתגעגעים מישראל של פעם. איפה ישראל שלנו? חבר, אני זוכר שאני הייתי נכנס לסופר עם 50 שקל, הייתי חוזר הביתה עם חלב, עם בשר, עם ירקות, עם פירות וממתקים. היום אי אפשר, בכל מקום יש מצלמות אבטחה. אתה מדבר עם מישהו בטלפון והוא פתאום אומר לך, תשמע ננסי, נדבר בערב, אני אהיה יותר חכם. אז אם אתה אידיוט בבוקר, מה אתה מדבר איתי? אם אתה מטומטם, מה אתה מדבר איתי בבוקר? דבר איתי רק בערב. עוד משפט מטומטם, ננסי, אני עומד על שלי. אני ניסיתי לעמוד על שלי, אבל זה כואב לי. תן לי לעמוד על שלך, תראה, תרגיש למה אתה קיבינימט.